פרשייה שמסעירה את העולם, חטיפתו של שר ההגנה האיראני, פארס סולימני. השתמשו בדרכונים של אזרחים ישראלים. גם הדרכון של נטלי ברשימה. מה זה, יובל? זה אמיתי? מה, לא יודעת כלום על החטיפה הזאת, אני נשבעת. אימא לך. יובל, הם משקרים, זאת לא אני. די כבר, מה, אני לא מזהה אותך בתמונות? אין בך קולדת כמה את מסובכת. כפולים, סדרה חדשה, חמישי.